האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. ראש ממשלת רומניה מרצ'ל צ'ולאקו הגיע לביקור בין יומיים בברלין, במהלכו נפגש עם הקאנצלר אולף שולץ. זה אישר מחדש את תמיכת ארצו בחבירתה של רומניה לאזור שנגן השנה. מרצ'ל צ'ולאקו הדגיש בתורו את החשיבות של שיתוף הפעולה הדו-צדדי ואת הפוטנציאל המשמעותי שהוא מציע, בהתחשב בכך שגרמניה היא השותפה המסחרית החשובה ביותר של רומניה. במהלך הפגישה הדו-צדדית נדונו הביטחון באגף המזרחי של נאטו והפסגה הבאה של הברית בווילנה בשבוע הבא. מרצ'ל צ'ולאקו קיים פגישה גם עם נציגי הסביבה העסקית, שבמהלכה גרמניה הראתה עניין בהשקעות בפטרוכימיה, בתעשיית ייצור הדשנים, כמו גם בתעשיית חומרי הבניין ברומניה. ביקורו של ראש ממשלת רומניה כלל גם פגישות עם נציגי הפרלמנט הפדרלי, הקהילה הרומנית והתעשייה הביטחונית. המשלחת הרומנית כללה גם את שרת החוץ לומיניצה אודובסקו, שר הכלכלה רדו אופריה ושר ההגנה אנג'ל טילבר. נשיא רומניה קלאוס יוהניס אישר את חוקי החינוך החדשים. נשיא המדינה, מורה לשעבר בתיכון בסיביו, הוא היזם של הפרויקט רומניה המשכילה, שהושק ב-2016 עם שורה של התייעצויות ציבוריות. בין מטרותיה ניתן למנות את הגדלת המימון לחינוך, ירידה בנשירה מבתי הספר ומיגור האנלפבטיות התפקודית. חוקי החינוך אומצו על ידי הסנאט כגוף מכריע במאי. הוגש נגדם ערעור ללא הצלחה בבית המשפט החוקתי, על ידי איגוד להציל את רומניה שבאופוזיציה וכוח הימין, מתנגד ליברלי, מכיוון שבין השאר הם יגבילו את הזכות לחינוך ויפרו את עקרוני שוויון הזכויות. חוקי החינוך זכו לביקורת הן על ידי מועצת התלמידים הארצית והן על ידי ארגוני הסטודנטים, על מגוון הוראות שנחשבו למפלות. מחקר שפורסם על ידי יורוסטט בשנת 2021, בהתבסס על נתונים משנת 2019, ממקם את רומניה בתחתית הדירוג, מקום 26 מתוך 27 בכל הנוגע למימון החינוך. יש לציין כי בשנת 2019, האחוז מהתוצר המקומי הגולמי שהוקצה למשרד החינוך עמד על 2.92%, בשנת 2020 על 2.9%, בשנת 2021 2.39% ובשנת 2022 2.28%. עבור שנת 2023, האחוז המוקצה מהתוצר המקומי הגולמי למשרד זה עומד על 2.1%. שרת החוץ מבוקרסט, לומיניצה אודובסקו, בירכה על עמדת ספרד, המפעילה את הנשיאות התורנית של האיחוד האירופי לגבי קבלתה של רומניה לאזור שנגן, של תנועה חופשית. בריאיון בלעדי לרדיו רומניה, היא הבטיחה שהחבירה לשנגן נותרה יעד בראש סדר העדיפויות של השלטונות הרומניים. בעבר, שגריר ספרד בבוקרסט, חוסה אנטוניו הרננדז פרז סולוזאנו, אישר מחדש את תמיכת ארצו בחבירתה של רומניה לאזור התנועה החופשית. הוא הצהיר כי נושא החבירה של רומניה ובולגריה השכנה יועלה על סדר היום של מועצת המשפטים וענייני הפנים, ככל הנראה בסתיו הקרוב. מלבד זאת, בשבוע שעבר ביקשה ועדת העתירות של הפרלמנט האירופי, באמצעות החלטה מהמועצה האירופית, לאשר בסוף שנה זו את קבלתן של רומניה ושל בולגריה לאזור שנגן, תוך הדגשה ששתי המדינות ממשיכות לעמוד בקריטריונים לחבירה וכי דחייתן יצרה תחושה אנטי-אירופית. העובדה ששתי המדינות עדיין נמצאות מחוץ לאזור התנועה החופשית, מהווה מכשול חברתי וכלכלי עבור החברות והאוכלוסיות של שתי המדינות, לדברי חברי הפרלמנט. נשיא רומניה קלאוס יוהניס הכריז כי הגשר התלוי החדש מעל הדנובה בבריילה בדרום מזרח רומניה הוא המבנה הגדול ביותר שהוקם ברומניה בשלושת העשורים האחרונים, מה שמראה שזו הוכחה חדשה לכך שניתן להביא להשלמתם של פרויקטים גדולים של תשתית. הגשר הוכנס לשימוש והוא הגדול ביותר שנבנה אי פעם ברומניה והשלישי בגודלו באירופה. זה האחרון שחוצה את הדנובה לפני שהנהר זורם לים השחור, והוא מתוכנן לתוחלת חיים של עד 120 שנה. עם אורך של כמעט 2 קילומטרים, הגשר מספק את חיבור הכביש הראשון בין המחוזות הדרום-מזרחיים של בריילה וטולשה, והגדיל את הפוטנציאל הכלכלי בחבל דוברוג'ה. שוויו הכולל של הפרויקט עולה על 2 מיליארד לי, 400 מיליון יורו, ו-85% מהמימון סופק על ידי כספים אירופיים. ברומניה יוקם מרכז אזורי להכשרת טייסים המפעילים את המטוסים הצבאיים F-16. ההחלטה התקבלה במועצת ההגנה העליונה של המדינה.
זה יהיה שיתוף פעולה עם מדינות בעלות ברית ועם החברה שמתכננת את אמצעי הלחימה. תחילה יוכשרו טייסים רומנים, ובהמשך ישתתפו טייסים ממדינות בעלות ברית או שותפות, כולל אוקראינה. במקביל, מועצת ההגנה העליונה של המדינה קבעה גם את היעדים לפסגת נאטו בווילנה, המתוכננת לשבוע הבא. הנשיא קלאוס יוהניס יביא שוב לתוכנית היבטים הקשורים לביטחון אזור הים השחור, ורומניה תמשיך לתמוך באופן פעיל בחבירתה של שוודיה לברית הצפון אטלנטית. בקונסטנצה שבדרום מזרח רומניה מתקיימת בימים אלה המהדורה החמישית של פסטיבל Never See, הגדול ביותר שמתקיים על חוף הים באירופה. למעלה מ-150 אומנים מופיעים על במות הפסטיבל. משתתפים חובבי מוזיקה מכל היבשות, רובם מבריטניה, גרמניה, ארצות הברית, איטליה, בולגריה וישראל. יותר מ-1,000 שוטרים, ז'נדרמים, שוטרי משמר הגבול, פקחי היחידה למלחמה בסמים, וכן 700 סוכני אבטחה פרטיים נמצאים בתפקיד באזור הפסטיבל ובסביבתו. מארגני Never See העריכו תנועה של למעלה מ-260,000 איש במהלך 4 הימים ו-4 הלילות של הפסטיבל בים השחור שהחל ביום חמישי.